הבמה שלך. יופי, אז תודה נוגה על כל ההקדמה, ואני לא זכרתי שזה כל כך הרבה שנים מאז שאנחנו מכירים, אבל אני לא יודע אם אני צריך לשמוח או לא, אבל איזה כיף לדעת שאת זוכרת את זה. וכמובן ברכות לאספנט, לרוני, לך, לנועם, וכמובן אור, ועל כל הפעילות. כיף לדעת שזה גוף שממשיך להתקיים ולהתפתח ולצמוח, ושאנשים חדשים זה נהדר. ותודה כמובן לכל מי שהגיע, מי שמשתתף, חלק מהאנשים אני מכיר, אפילו מכיר טוב מאוד, ואני שמח שאתם משתתפים, ואני מקווה שיהיה לנו דיון מעניין על נושא חשוב. אני אגיד ש... אמ, שנושא של מאמרים זה נושא בעייתי בהקשר האקדמי, כי מצד אחד, לפעמים זה נתפס כנטל, כעונש, כאיזה דבר שצריך לעשות אותו, וזה מכביד, זה מלחיץ, זה מעייף, לפעמים זה גם לא הולך. אבל חשוב לזכור שמאמרים זה חלק, אולי החלק החשוב ביותר בכרטיס הביקור שלנו, במהות של מה שאנחנו עושים באקדמיה, שזה לפתח ידע. והאופן שבו אנחנו מפתחים ידע היום זה באמצעות, במידה רבה, לא רק באמצעות מאמרים אקדמיים שמשקפים את המחקרים שלנו, את החשיבה שלנו לגבי, לפעמים לגבי סוגיות. אז זה חלק ממש חשוב, מעבר לזה שזה נטל, מעבר ללחץ של כמה מאמרים וכמה צריך, זה בסופו של דבר צריך להיות דבר מרכזי במהות שלנו כאנשי אקדמיה. לכן מי שממש ממש סובל מלכתוב מאמרים, ואי אפשר לדעת תמיד, זה לוקח זמן עד שמתרגלים לעשות את זה, מי שממש סובל מזה ומי שרואה בזה נטל ולא שום דבר מעבר לזה, אז צריך לחשוב טוב מאוד אם זה מה שהוא רוצה לעשות בחיים. אז לכתוב, להיות כל הזמן בלחץ של כתיבת מאמרים, כי באמת זה מה שאנחנו הרבה מאוד, מקדישים הרבה מאוד זמן לעשות, ולא, זה לא תמיד כיף, אבל זה ממש ממש מה שאנחנו עושים. אני אגיד כאן דבר נוסף למאמרים, על מאמרים, לפני שנתחיל, כי זה כמובן ברור שזה חלק חשוב מהסיפור, ברור שמאמרים הם חלק מתהליכי קידום באקדמיה, גם במכללות, גם באוניברסיטאות, חלק אינטגרלי מקידומים. זה לא הדבר היחיד בקידומים, זה לא הדבר היחיד שמשפיע על הקידום של בן אדם, ברור שזה דבר מהותי. כי המאמרים מעידים, פרסום המאמרים שלך מעידים, שלך מלמדים על היכולות האקדמיות שלכם. ובעיקרון אנחנו מחפשים באקדמיה אנשים שהם מצטיינים מבחינה אקדמית, והמאמרים והפרסום שלהם הם העדות הטובה ביותר לדבר הזה. מחפשים באקדמיה אנשים שיש להם שהם עצמאים מבחינה אקדמית, שמסוגלים לחקור, ושיעשו את זה במהלך קריירה, אני מקווה, ארוכה מאוד. אז זה המשמעות של מאמרים. אני אגיד גם דבר נוסף לפני שאני אגיד עוד כמה דברים קונקרטיים. הסיפור של מספר מאמרים שצריך לפרסם זה סיפור שהוא הרבה, שמאוד מעוות. אין, אני אדבר עכשיו לאוניברסיטה העברית, אני מעורב בתהליכי קידום רבים מאוד הייתי, ואני עדיין באוניברסיטה העברית. מספר המאמרים זה לא הדבר החשוב ביותר. חשוב שאנשים יכתבו מאמרים, מאמרים טובים, על תחומים שהם עוסקים בהם, ומספר המאמרים שאתה צריך לפרסם הוא לא, אין מספר אצלנו. והציפייה משתנה בין החוגים, בין הפקולטות, בין תחומי המחקר, והרבה פעמים זה לא נורא חשוב כמה מאמרים בן אדם מפרסם, אלא איזה מאמרים הוא מפרסם ועל איזה מחקרים הוא כותב. ודרך אגב, כפי שגם ראיתי, שמעתם לגבי ליהי, אנחנו גם הרבה פעמים כותבים ספרים, וספרים הרבה פעמים לא פחות חשובים, לפעמים יותר מעניינים לכתוב אותם מאשר מאמרים. אז זה כמה דברים ראשונים שרציתי להגיד באופן כללי לגבי מאמרים באקדמיה. כמה דברים אולי ספציפיים יותר. אני מקווה שאני לא חופף לדברים שתכננת להגיד לי, אבל אני שלא אתאים. תיקח לי בכל מקרה שאלות. הכל בסדר. אוקיי, אז
אני חושב שהיות ואנחנו כולנו צריכים לפרסם מאמרים, ואנחנו בדרך כלל עושים את זה כבר היום יותר ויותר בתקופת הדוקטורט, או לפני אפילו תקופת הדוקטורט, ובוודאי אחרי כן, אז תמיד חשוב לזכור שעדיף שמאמרים יהיו מבוססי מחקר, או לפחות חשיבה. אני אומר את זה כי לפעמים מרוב לחץ לכתוב מאמרים, אנשים לפעמים כותבים, כולנו אולי, כותבים מאמרים שהם לא נורא משמעותיים, לא נורא מבוססים מחקר מעמיק וגדול, ונעשים כי אנחנו רוצים לנפח את מספר המאמרים ב-CV. אנשים עושים את זה, עדיף עד כמה שאפשר לא לעשות את הדבר הזה, אלא לכתוב מאמרים משמעותיים, לכתוב מאמרים שאתם נהנים לכתוב אותם, שזה משהו שמעניין אתכם בנושא, שהמחקר הוא רציני, הבסיס של המאמר הוא רציני, שזה משהו שאתה יכול להתגאות בו ולא להתבייש בו. לאחר מכן, יכול להיות ואני יכול לחשוב על כמה מאמרים משלי גם כן, שהם אולי נכנסים לקטגוריה אחת ולא לשנייה. אז עדיף להשקיע במאמר ולא לייצר מאמרים או לא לייצר יותר מדי מאמרים שהם פחות משמעותיים ופחות מבוססים. גם יש נטייה לפעמים אנשים לעשות מחקר משמעותי ולהפוך את זה לאיזה 4-5 מאמרים, שגם זה לא תמיד רצוי לעשות. הדבר נוסף שאני אגיד על מאמרים זה שעדיף שלא תתפזרו במאמרים. הלחץ לפרסם מאמרים גורם לפעמים לאנשים לכתוב מאמרים בכל מיני נושאים שהם לאו דווקא תחום הליבה שהם עוסקים בהם. עכשיו, זה בסדר, אנחנו עושים את זה, כי לפעמים יש איזה נושא שממש מעניין, או מישהו רוצה לכתוב מאמר שהוא סוטה קצת מגוף הידע המרכזי, ממסלול המרכזי שלנו, זה בסדר גמור, אבל עדיף שעיקר המאמרים שלכם ישקפו בצורה ברורה את תחום הידע שאתם עוסקים בו. זאת אומרת, אז אם לי היא או אני אמרנו שהתחומים שאנחנו עוסקים בהם הם ככה וכך, רצוי שרוב המאמרים שלנו יהיו בתחומים הללו, גם אם אנחנו מתפתחים במהלך הקריירה האקדמית שלנו, אבל שהמאמרים ישקפו איזשהו תחום ידע שלנו, שאנחנו גם יכולים להראות כלפי חוץ זה שאנחנו מתפתחים ומפתחים ידע בתחום שאנחנו גם מבינים בו. אם אנחנו כותבים דברים שאנחנו פחות מבינים בהם, הרבה פעמים זה ניכר במאמר שאנחנו כותבים. אחת השאלות המרכזיות שתמיד עולות בהקשר של מאמרים בישראל לצורך העניין, זה האם לכתוב בעברית או באנגלית. אז התשובה שלי היא ברורה, זה מה שאני אומר לגבי עצמי ולגבי האנשים שסביבי. אני לא יכול להגיד שזה נכון לגבי כל מקום, אבל אני אומר לכם מה שאני אומר, מה שאני נהגתי ומה שאנשים מסביבי נהגו. אני חושב שבערך שליש מהמאמרים שלנו יכולים להיות בעברית. להתפרסם בכתבי עת, שפיטים בעברית, ויש כתבי עת, ביטחון סוציאלי, חברה ורווחה ועוד כמה. אפשר בהחלט וחשוב שנכתוב מאמרים באנגלית, בעברית, לא תרגום של מאמרים באנגלית, לא גרסה שונה של מאמר באנגלית, אלא לפרסם מאמרים מקוריים בעברית, כי קהל היעד שלנו הוא לא רק חוקרים אחרים, קהל היעד שלנו זה גם סטודנטים, זה גם אנשי מקצוע, זה אנשים שיותר קל להם לקרוא בעברית, יכולים להתחבר לעברית, וגם זה מאפשר לנו לכתוב על הנושאים שנוגעים לנו כחברה. אז אני יודע שיש מקומות שאומרים אסור לפרסם בעברית, זה לא טוב, זה לא נספר. אני לא יכול לדבר על מקומות אחרים, אני יודע לגבי איפה שאני נמצא, זה בסדר גמור לכתוב בעברית, ואני גם ממליץ לכתוב בעברית. לא רוב המאמרים, אבל בהחלט כדאי לפרסם בעברית, ואני מסתכל פה, מי שאני רואה בחלונות עכשיו, אז זה אנשים שכתבו לא מעט בעברית ודי הצליחו. אני רואה את נוגה, ואני רואה את רוני, ואני את נועם, ולי, כולם פרסמו מאמרים בעברית ושרדו יפה מאוד באקדמיה. אז אני חושב שכדאי להתעלם מאלה שאומרים, לפחות אתם יודעים מה באוניברסיטה העברית, אנשים לא מצפים מאיתנו רק לכתוב באנגלית. זה בסדר גמור. שאלה נוספת מעניינת שעולה כל הזמן זה האם לכתוב לבד או עם שותפים.
אז אני חושב שהתשובה היא שבגדול, יש תחומים שזה לא נכון, יש תחומים שאנשים כותבים רק בלבד, יש תחומים שאנשים, נניח פסיכולוגיה, שכמעט כולם כותבים תמיד עם אנשים אחרים, נדבר עכשיו על מדעי החברה, מה שנקרא, או מדעי הרוח. התשובה שלי בדרך כלל שעדיף לכתוב כמה מאמרים לבד, זאת אומרת, לא צריך שיהיו לך מאמרים לבד, כי צריך להיות ברור שאתה מסוגל להגיד משהו לבד ולכתוב לבד. בכיף לכתוב עם אנשים, עם שותפים. אני עושה את זה כבר כמה שנים טובות עם עידית, היו איזה 30 או 40 מאמרים יחד, אז אני גם עושה את זה. כמובן, כמובן, וזה נחמד לכתוב עם שותפים, וזה מעניין, וזה מפרה. צריכים להיות מסוגלים גם לכתוב לבד. אז קחו בחשבון שלפחות בתהליכי קידום שאני מכיר, אנחנו מסתכלים לראות אם בן אדם מסוגל גם לכתוב לבד ולא רק עם שותפים. אז כדאי לעשות את זה. היום אצלנו לפחות דורשים ממי שכותב מאמר עם עוד מישהו לכתוב ב-CV או בקידום, תהליכי קידום, מה התרומה של כל אחד למאמר. שזה מעין פשרה בעניין הזה, אבל כדאי לעשות את שני הדברים. טוב, אז אחרי שאמרתי את כל הדברים האלה, איך ניגשים לכתיבת מאמר? אז אני אגיד דבר ראשון, שכתיבת מאמרים זה כמו כל דבר אחר, במובן הזה שזה תהליך שאתה לומד. אתה לומד איך לכתוב מאמרים. אף אחד מאיתנו לא נולד עם הידע איך לכתוב מאמר אקדמי. יש אנשים שכותבים יותר טוב, יש אנשים שכותבים פחות טוב. אני גדלתי באנגלית עד גיל מסוים, אז לי יותר קל לכתוב באנגלית, אני יודע, תמיד. עידית מתעצבנת עליי בגלל זה, אבל לא, היה לי מזל, סבתא שלי החליטה לרדת מהארץ ב-26 ולנסוע לאוסטרליה, אז אני יודע לכתוב באנגלית יותר קל לי, אבל, אבל לגבי כתיבת מאמרים באנגלית, השאלה הראשונה שצריך לשאול מעבר לנושא, מעבר למחקר, אז כתבתם מחקר, ערכתם מחקר, חשבתם בנושא, איפה לכתוב, או איך ניגשים לכתיבה, אני חושב שדבר ראשון שחשוב לחשוב זה באיזה כתב עת. אתם מעוניינים לפרסם, כי כתבי עת יש להם סגנונות כתיבה שונים, יש להם כללים שונים לגבי אורך הכתיבה, לגבי המבנה של המאמרים. עדיף לכתוב מאמר, אם כבר כותבים מאמר, לכתוב לפי כתב העת שהוא מיועד. לא בטוח שהמאמר יתקבל. לכולם זה קורה כל הזמן, וגם היום זה קורה לי, שלא תחשבו שזה לא כפי שנועם ורוני יודעים, כי אנחנו כותבים יחד מאמרים, אז גם מאמרים נדחים. אבל אתם יכולים, אבל כדאי מראש לחשוב לאיפה אתם רוצים לכתוב, ולהתאים את הכתיבה לכתב העת. גם לא יזיק שתשתמשו במקורות, במאמרים אחרים שהתפרסמו באותו כתב עת, למשל. זה לא מזיק, העורך דרך כלל מסתכל, וגם מי שכותב, מי שקורא שופט את המאמרים. אבל עדיף להחליט מראש איפה אתם רוצים לכתוב ולהתאים את עצמכם. שוב פעם, אופן הכתיבה של מאמרים זה באמת תהליך שלומדים, ויש מבנה פחות או יותר שאתם יכולים לדעת, והוא מבנה, הוא יחסית אחיד, הוא קצת משתנה בין סוגי מאמרים, בין מחקרים שהם מחקרים איכותניים, מחקרים כמותניים, מחקרים שהם היסטוריים, מחקרים שהם על מדיניות, אבל בסופו של דבר יש מבנה אחיד שלומדים די מהר איך לעשות את זה, וזה מקל מאוד על הכתיבה, וכתיבת המאמר היא דבר שמעיין פחות, אבל אתם תלמדו איך לעשות את זה. לי קל לכתוב באנגלית, אבל אני חייב להגיד לכם שלמרות ששפת האם שלי אנגלית, ולמדתי ספרות אנגלית, אני זוכר מאמר שפרסמתי בכתב עת מאוד נחמד, שנקרא Social Service Review, שבזמנו היה כתב עת, אני חושב, אולי גם היום מוביל בתחום, וקיבלו את המאמר שלי, וקיבלתי חזרה אחרי שקיבלו את המאמר, מחזירים בשביל, אחרי שהמאמר עבר עריכה ראשונה, ונשבע לכם שלא היה משפט אחד בכל המאמר הזה שלא תקנו לי. מה אני רוצה להגיד בזה? שזה בסדר אם שפת האם שלכם לא אנגלית, אם אתם לא מרגישים נוח לכתוב באנגלית, להיעזר בעריכה באנשים חיצוניים.
אני לא יודע אם כולם יכולים להיעזר היום ב-AI, אבל בסופו של דבר גם זה מה שיקרה, סביר להניח, אתם בהחלט תיעזרו בעריכה, זה מאוד מאוד חשוב, לא רק לשפה, אלא גם לאופן כתיבת הדברים ולזה שהדברים יהיו מובנים. אז זה לגבי ה- האופן הכתיבה. אחד מהדברים הכי מעצבנים בכתיבת המאמרים זה שדוחים את המאמר. הדבר השני המעצבן זה שלא דוחים את המאמר, אבל אומרים לך, שולחים לך, אני יודע, 7, 8 עמודים של הערות לתיקון במאמר. אין דבר יותר מעצבן מזה, אבל זה דבר שקורה לנו כל הקריירה, זה תמיד מעצבן, זה עדיין מעצבן, אבל חשוב לדעת שזה קורה לכולם. הרבה פעמים זה מועיל, למרות שבהתחלה זה מעצבן מאוד, זה הרבה פעמים מועיל וזה מביא לתוצאה יותר טובה. לפעמים גם מבקשים לעשות תיקון נוסף, לפעמים אפילו דוחים את המאמר אחרי התיקון הנוסף, זאת אומרת אחרי 2 סבבים של תיקונים, זה קרה לי, אז זה מעצבן. ההמלצה שלי היא לא להתחיל לעשות תיקונים ביום הראשון שאתם מקבלים את ההערות, אלא לחשוב יום-יומיים לפני שאתם ניגשים, ואז להתייחס לכל הערה בכבוד. גם אם אתם לא מסכימים, אז תכתבו למה אתם לא מסכימים, או תתקנו, עדיף שתתקנו על פי מה שהם רוצים, ותגידו למה שתיקנתם. זה תהליך באמת מעצבן, אבל זה קורה לכולם, ובסופו של דבר, הרבה פעמים, בדיעבד אני אומר, המאמר יוצא יותר טוב ממה שהיה במקור. אני חשבתי שבתור הערות ראשונות זה אולי מספיק. אני אמרתי שאני אסיים ב-revisions, כי זה באמת תהליך המעצבן במאמרים. בסופו של דבר, תחשבו על זה שאתם רוצים שהמאמרים שלכם יהיו מאמרים שתוכלו להתגאות בהם, שיכולים לשקף את הידע שלכם, את הנושא שאתם עוסקים בו, ואת התרומה שלכם לשיח בתחומים שאתם כותבים עליהם, ואני באמת מסתכל על חלק מהאנשים פה, גם האנשים היותר ותיקים ואנשים שהם בתחילת הקריירה שלהם, שכתבו מאמרים, והמאמרים הללו עשו בדיוק את הדבר הזה, והם יכולים להתגאות בהם, אז אני בטוח שזה יקרה גם לאנשים אחרים. תודה. תודה רבה, ג'וני, על הדברים החשובים. אני רוצה לשאול אותך, היית מוכן אולי לתת ככה, לנקוב בכמה שמות של כתבי עת? הזכרת את Social Service Review, אם יש אולי עוד ככה כמה כתבי עת ספציפיים שהיית רוצה לציין בתחומים שלנו, שכדאי לבחון למי שכותב בתחומי המדיניות החברתית? מי שכותב במדיניות החברתית, עדיף, לא דיברנו על העניין, על המורכבות של המצב לגבי כתיבת מאמרים, לא נכנסתי לזה. אני אגיד שאין לי ספק שיש השפעה על הסיטואציה שלנו. לפני שאני אגיד משהו על זה, שאין ספק שיש מורכבות ברורה על הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה. קשה לי להאמין שחלק מהאנשים שקוראים את המאמרים שלנו, או עורכים של כתבי עת, מתייחסים לכותבים מישראל באותה צורה שהתייחסו אלינו בעבר. אני לא יודע אם היו מאמרים שלי שדחו בגלל זה, או, ש... או, או של אנשים אחרים. אני יודע שיש לא מעט מאמרים שמתקבלים כל הזמן, בכתבי עת שהייתי חושב שאולי תהיה בעיה, אבל כדאי לקחת את זה בחשבון. לגבי כתבי עת, שני הכתבי עת החשובים ביותר בעיניי בתחום שלנו זה Journal of Social Policy ו-Journal of European Social Policy, זה שני כתבי עת המובילים גם, וגם הם מדורגים טוב ביותר, אני חושב, בדירוגים, ב-Q1, בדירוגים השונים. כתב עת נוסף שהוא חשוב זה Social Policy and Administration. כל הכתבי עת הללו זה כתבי עת שהם אירופאים או אנגלים, והם הרבה יותר נגישים לקהל בינלאומי, גם מבחינת קוראים וגם מבחינת כותבים, מאשר כתבי עת אמריקאים כמו Social Service Review.
יש כמובן בממשק שבין העבודה הסוציאלית למדיניות חברתית, שזה איפה שאני נמצא הרבה פעמים, אז יש גם כתבי עת אחרים כמו British Journal of Social Work, European Journal of Social Work, Journal of Policy Practice and Research, יש כבר כתבי עת נוספים שהם יותר מתחברים לעבודה הסוציאלית ולא רק למדיניות חברתית. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה, ג'וני. אז כמובן למי שיש עוד ככה שאלות, הערות, אז אתם מוזמנים לכתוב כבר בצ'אט, או לכתוב בינתיים לעצמכם, ואחר כך להעלות אותם בשלב הדיון, מה שנוח לכם. ואנחנו נעבור לדוברת הבאה שלנו, פרופסור לילת, בבקשה, במה שלך. אז קודם כל ערב טוב לכולם, שומעים? נעים לי מאוד ומשמח להיות פה. ברור שלאספנד ג'וניור יש מקום חם מאוד בליבי, אז כל מה שמבקשים אני ישר בשמחה רבה. והימים הם ימים קשים, וזה שאנחנו יכולים להיות פה ולעסוק בדברים האלה, זה כבר זכות גדולה. ג'וני אמר הרבה דברים שהם באמת דומים ומתחברים לדברים שגם אני חשבתי עליהם, אבל אני אנסה גם אולי להציג קצת אה, נקודות מבט קצת אחרות, כי אני באמת חושבת שמוסדות שונים והתנהלות אחרת, גם בתהליכי הקידום הם קצת שונים. זאת אומרת, האוניברסיטה העברית במובנים מסוימים היא ייחודית בעיניי, וגם קצת לדבר על הלך הרוח, ובאמת על מה שג'וני דיבר עליו במושגים של התהליך, שבעיניי זה משהו שמאוד מאוד חשוב לאמץ אותו. אז יש פה איזו מצגת שככה גם העברתי באיזושהי סדנה קודמת, אני לא אעסוק בכולה פה, כי היא יותר עוסקת בכתיבה. אני אשמח להעביר אותה גם לכולם אחרי ההרצאה במי שירצה, אבל אני כן רוצה להתייחס לכמה דברים, אז אני אעשה רגע share screen. רואים? כן, אני רואה שרואים, נכון? כן, את יכולה להעביר את זה למוד של פרזנטיישן? הנה, העברתי. יופי. אז אני רוצה להגיד, קודם כל, שבאיזשהו שלב, אני לגמרי מסכימה עם ג'וני שלכתוב זו העבודה. זאת אומרת, התפיסה הזאת שמי שנמצא באקדמיה, הדרך, כמובן שאנחנו גם מרצים ומדברים ונוסעים לכנסים ועושים, האינטראקציה שלנו היא בהרבה רבדים נוספים, אבל במהות אנחנו קמים בבוקר וצריכים להתרכז בכתיבה. ואני יודעת שיש הרבה חובות, אתם מבינים שאני מגיעה ממכללה שבה גם חובות ההוראה הן יותר, הן רבות, ועדיין התפיסה שלי באיזשהו שלב, הבנתי שאני צריכה לשים במרכז את העניין של הכתיבה. ואם לא שמים אותו במרכז, ואם לא מפנים ומייצרים סיטואציה שבו כל מה שאת משקיעה בו, או הרבה ממה שאת משקיעה בו, זה הנושא של הכתיבה, זה לא קורה. זאת אומרת, לצפות שהתהליך הזה של לכתוב מאמרים משתלב איכשהו בחיים, זה לא מה שהתרחש, ולכן הרבה מאוד מהעשייה שלי היא היום לעבוד בלייצר את הזמן לכתיבה. ולייצר את הזמן לכתיבה זה גם העניין של הזמן, זאת אומרת בלוקים של זמן, אבל זה גם איזשהו state of mind ומוכנות. כי כתיבה דורשת הלך רוח שהוא אחר מהמון דברים אחרים שאנחנו עושים, אינטראקציה עם סטודנטים, הכנה של שיעורים, מתן ציונים למטלות. זה, לפחות אצלי, כן, כמובן כל אחד פה מביא את הסגנון שלו ואת נקודת המבט שלו, אבל אצלי אני נכנסת להלך רוח אחר כשאני כותבת,
מאשר הלך רוח, הלך רוח, נקרא לזה אדמיניסטרטיבי, יומיומי, אינטראקציות. ואני עושה ככל יכולתי כדי לייצר לי את הבועות האלה, אני קוראת לזה הבועות שלי, שבהם אני כותבת. וזו היצירה שלי, זאת אומרת, אני חושבת שבאמת זכיתי, אני לא יודעת אם באמת כל אחד מרגיש כך, אבל אני מרגישה שהעשייה שלי בכתיבה היא סוג של יצירה, כמו יצירה אומנותית לצורך העניין, ותמיד שאומרים לי, איך את עובדת בשעות כאלה, ומה את עושה את זה? אני תמיד אומרת, זה לא, מבחינתי זה היצירה שלי. לא הייתם אומרים את זה לצייר או למישהו אחר שעושה אומנות. כשאני במות של היצירה, אז אני במות של היצירה. ואני מאמינה בה, זאת אומרת שזה גם הלך רוח בעיניי שמאוד מאוד חשוב לאחוז בו, וזה מאתגר. כשמקבלים, הבוקר נספר להם, נוגה, קיבלנו ריג'קט. ואמרתי בערב אני צריכה לבוא ולהגיד, לספר על המאמרים. אבל זאת העבודה, זאת אומרת, המקום הזה שבו, ואני תמיד אומרת, אני כבר מספיק מנוסה, פעם הייתי אומרת לעצמי 24 שעות של אכזבה, של דכדוך, ו-24 שעות של שמחה, ואחרי זה לחזור לעבודה. היום זה אפילו לא לוקח לי 24 שעות, לא האכזבה ולא השמחה. פשוט זה חלק מתהליך, שהוא תהליך יומיומי, שהוא חלק מהעבודה. אני מאמינה בעבודה שלי, אני מוכנה, ואתם תסתכלו גם על החצי השני של המשפט, שאני תמיד מוכנה ללמוד ולשפר. וגם פה אני רוצה בעיניי לצאת מאיזה קונספט, אנחנו נורא אינדיבידואליסטים, אתם יודעים, באקדמיה, והטייטלים והזה, אבל אני חושבת, ואני באמת מאמינה, שתהליך היצירה וכתיבה של מאמרים הוא תהליך שיש לו שותפים רבים. לא רק השותפים שכותבים איתך, אם אתה כותב מאמר בשיתוף פעולה, אלא שיש הרבה מאוד תרומה לקהילה. אז זה נכון שגם לפעמים יש לנו reviewers שלא מבינים אותנו ואולי לא מכירים ושאנחנו ביקורתיים עליהם, וגם את זה צריך ללמוד להבחין בין לבין. אבל כמו שג'וני אמר, ואני לגמרי מסכימה, מישהו יושב בצורה רצינית, קורא את העבודה שלך, נותן לך מהזמן שלו, מהרעיונות שלו ומהידע שלו, ובמרבית המקרים, אחרי ההתאוששות הקטנה, זה משפר. וצריך להיות בסטייט אוף מיינד שתמיד אתה מוכן ללמוד ולשפר. זאת אומרת, להיות פתוח לזה. וזה לא קל, זה באמת, אנחנו משקיעים הרבה בעבודה שלנו, ושאנחנו מקבלים ביקורות שהן פחות מחמיאות, אז זה הרבה פעמים מעצבן, אבל אני חושבת שבאיזשהו שלב אנחנו צריכים באמת לראות מה הדברים שאנחנו יכולים לקחת ולשפר, אני אדבר על זה אחרי זה קצת יותר. אני כן רוצה רגע לעשות שתי התייחסויות לדברים של ג'וני, אחד זה לגבי עניין של מספר המאמרים. אני לגמרי מסכימה איתך ברמה העקרונית, שמאמרים טובים, איכותיים, מבוססי מחקר, זה מה שאנחנו צריכים לעשות, שהשאיפה שלנו, אני יכולה להגיד שאני תמיד שואפת לכתבי עת הכי גבוהים, זאת אומרת בעיניי, ואני חושבת שבסופו של דבר זה גם מה שמשאיר חותם, כשאתה מפרסם בבמות הידועות, אז גם אתה נחשב חוקר טוב. זאת אומרת, ככה גם אני הרבה פעמים מסתכלת על המאמרים, איפה הם התפרסמו. כי זה אומר שהם עברו איזשהו תהליך מאוד רציני של אנשים שמבינים בתחום שלי. ולכן השאיפה שלי זה מה שנקרא לחיות, לכתוב בזירה של הכתבי עת, שהם כתבי עת מובילים מבחינתי, ולשם אני חותרת. אני כן יכולה להגיד שבמוסדות אחרים, גם בהליך של המכללות, אבל גם במוסדות אחרים, אני יודעת שממש ממש עובדים עם מספרים, מה שנקרא. כמות המאמרים, בשונה מהעברית, היא משתנה מאוד מאוד קריטי לקידום, ושולחים אותך הלוך ושוב, להוסיף עוד מאמרים ולהוסיף עוד מאמרים, ולכן, למרות שאני לא מסכימה עם מה שנקרא, עם הקונספט, בסופו של דבר זה משהו שצריך לקחת בחשבון, וחוץ מהבמות צריך גם את מספר המאמרים. אז מאוד חשוב איפה שאתם נמצאים, או לאן שאתם שואפים, או עם האנשים שאתם, מה שנקרא, מדברים במוסד או בזה, להבין, לי לקח המון זמן, להבין מה נדרש ממני. ועשיתי עבודה מאוד מאוד אקטיבית בללמוד את זה, גם הלך הרוח השתנה, נקרא לזה, אז לעקוב אחרי הסיפור הזה ולהבין מה נדרש,
כי אתם רוצים גם להתפתח מבחינה מקצועית. אז להיות עם יד על הדופק בסביבה שלכם, מה נדרש, ולברר את הדברים האלה ולא להניח שזה יקרה, זה לא תמיד קורה. אני רוצה להגיד עוד משהו בהקשר של סוג המאמרים. וג'וני אמר שמאמרים צריכים להיות מבוססי מחקר וכולי וכולי. יש מאמרים שהם מאמרים שונים לשלבים שונים של הקריירה. אני חושבת שנגיד גם אם יש לי אספירציות לכתוב איזה, נקרא לזה מניפסט תיאורטי, להמציא איזה משהו שהוא מאוד תיאורטי וזה, בשלבים הראשונים של הקריירה זה קצת מוקדם מדי להתיימר לעשות דברים כאלה. גם עוד לא מכירים אותך, גם אולי אתה עוד לא מכיר הכל, גם יכול להיות שזה משהו שנכון לעשות עם מישהו בשיתוף פעולה שהוא מומחה מאוד מאוד גדול בתחום. צריך לחשוב על הקונסטלציה ולחשוב גם על הגיל האקדמי שלך מול השאיפות הפרסומיות שלך, ואני חושבת שזה משהו שצריך גם להתכתב איתו. אז בעיניי העניין הזה הוא עניין של תהליך, העניין של כתיבת מאמרים הוא עניין של תהליך, שאתה צריך להיות בסטייט אוף מיינד שזאת העבודה שלך, בתקווה גם היצירה שלך ואיזה תחושות שמענות אותך. מעבר לזה, ורציתי גם להגיד משהו על החוקיות. אנחנו הרבה נותנים טיפים, מדברים, מציעים, ואני באמת יותר משני עשורים במקצוע, ואני מרגישה שאין ממש חוקיות. זאת אומרת, זה נכון שלומדים יותר את איך לעשות את זה, ועדיין אתה לא באמת תמיד יודע על מי תיפול, ואתה לא יודע מה תהיה הקונסטלציה כמו עכשיו, ואתה לא יודע... זאת אומרת, אין ממש חוקיות, אז צריך גם את זה לקחת בחשבון, ולכן גם להיות מוכנים לתוצאות מתוצאות שונות, מעבר כמובן לרצון לעשות עבודה טובה, להשקיע, לכתוב וכולי וכולי. אז קצת אולי על פרקטיקות מעודדות כתיבה, זה אני חושבת שזה גם שונה קצת ממה שג'וני אמר. אז אמרתי לכם כבר שזאת העבודה והיצירה, ואמרתי גם שחשוב להבין שיש פה זמן. אני חושבת, שוב, לא תמיד אנחנו יכולים לייצר בועות מאוד גדולות של זמן. אז בעיניי איזשהו משהו שהוא קונסיסטנטי, כי מאוד קשה לצאת ולחזור מכתיבה. וכששוכחים כבר מה כתבת לפני חודש, ואתה צריך להיזכר, זה משהו שהוא מאוד מאוד קשה לעשות. ולכן גם אם אין לכם זמן, אם תחתכו לכם איזה חצי שעה פעם ביום, או יום ספציפי, כל אחד והזה, תעשו משהו שהוא מאפשר לכם לעבוד בצורה שהיא המשכית, נוכח כל שאר המטלות האחרות שיש לכם, גם באקדמיה וגם בחוץ, זה משהו שמאוד מאוד יעזור. ריכוז, אנחנו בעולם, אני לא יודעת מה איתכם, מכירים אותי קצת החברים, יש לי נטייה להגיב מהר, אנחנו יושבים על מיילים ועל וואטסאפים, אפילו בלי שנפתח את אמצעי התקשורת וכל הדברים האלה. להישאר בריכוז זה משהו שהוא מאוד מאוד קשה, גם אם אין לך הפרעת קשב וריכוז, ולכן המקום גם פה של להבין מהם הדברים, מהם השעות הטובות שלך לכתיבה, אם זה בוקר או ערב, אם אתה צריך לעשות איזושהי פעילה, אני הרבה פעמים עושה הליכה וחוזרת כדי להיות מסוגלת לשבת בצורה שהיא קצת יותר רגועה. מה הדברים שמתאימים לך? מוזיקה, סוגים שונים של מוזיקה, לפעמים מקום. למשל, אם אתם רואים אותי פה בחדר עבודה הביתי שלי, מאוד קשה לי לעבוד פה. אני צריכה לצאת, זה יכול להיות לחצר, זה יכול להיות לאיזה משרד שלקחתי לי, אני צריכה לצאת ולעבוד במקום אחר בשביל להיות מסוגלת לכתוב טוב. אז כל הדברים האלה, ופעם הייתי יותר מסתובבת בבתי קפה, היום אני כבר יותר ממסדית, אבל למצוא את המקומות שבהם אתם מצליחים לכתוב, זה משהו שהוא מאוד קריטי. אני מאמינה שהרבה מהרעיונות, זה נכון שעבודה, כתיבה זה עבודה. אמרתי, מה שנקרא, הייתי מאוד בסיסית בעניין הזה, ככה אני תופסת את זה, אני קמה לעבודה, זה חלק מהעניין, אבל כמובן שיש בזה גם אלמנט של יצירה, של רעיונות, שלפעמים צריך להניח להם כדי שהם יחזרו, וכל המקום הזה זה מקום שגם לומדים אותו, לומדים מתי באים לך הרעיונות, איך אתה מייצר, איך נוצרות אסוציאציות שמסייעות לך לחבר בין תחומים, בין שאלות, בין תיאוריות.
המקום הזה, שיש לזה ממש הסברים פסיכולוגיסטיים, אבל המקום הזה של flow בכתיבה, כמו באומנות אחרת, זה דברים שקורים, ואתה באמת לומד אותם הרבה מאוד על עצמך. אני כן, בטח בשנים הללו, שהם שנים שבהם אני בדיוק חשבתי על זה, מתי אני אוכל לצאת יותר נינוחה גם בהקשר הזה, אבל לי מאוד קשה שבתהליכי הכתיבה, היה לי קשה בעבר, זה גם היום משהו שהוא בעיניי מאוד מאתגר באקדמיה. לוקח הרבה מאוד זמן עד שמאמר מתפרסם. והתוצאות לפעמים נראות כמה וכמה שנים אחרי, לפעמים אחרי המחקר או אחרי... העבודה בצוותי מחקר או בכמה פרויקטים רוחביים מאפשרות לך או מאפשרות לך לייצר מצבים שבו דברים זזים. אז אם פה יש דחייה, אז פה יש R&R, ואם פה סיימת מחקר אמפירי, אז פה. ולכן ההשתלבות, אני חושבת שבמיוחד לאנשים בתחילת הדרך, ההשתלבות בפרויקטים כאלה, אני יודעת שמצד אחד יש לכם מגבלות של זמן ויכולת, ומצד שני, לומדים הרבה גם מחוקרים אחרים, מעבודה בצוותים, לומדים גם על תהליך הכתיבה, גם על תהליך הריוויו, וחוקרים שונים מלמדים באופן שונה, או מציגים פנים שונות של התהליך, ולכן יש benefit בללמוד, בלעבוד עם יותר מבן אדם אחד, אם אתם היום רק עם המנחה בדוקטורט, או סיימתם ואתם בשלבים הראשונים, יש חשיפה לכתיבה עם אנשים שונים, מלמדת הרבה מאוד. שלבים הבאים אני אגיד שגם תהליך הריוויו שאתם תעשו הוא תהליך מאוד מלמד, ואתם נחשפים להרבה מאוד דברים, אתם לומדים על כתבי העת, על העדפות שלהם. זאת אומרת, אני מבחינתי כל הזמן בן אדם לומד. אין הגעתי ל. התפיסה היא תהליך של תפיסה, של למידה ושל תהליכים שמתרחשים בקהילה אקדמית של האנשים שאני עובדת איתם. גם מהצעירים, גם מהבוגרים, גם מהמאוד מבוגרים. כל הזמן אנחנו יכולים לקבל. צריך לתפוס את זה כתהליך פתוח. אני מאמצת ואימצתי תמיד מקום של ריטריטים לכתיבה, לתקופה שהיא קצת יותר זה. אמרתי כמה דברים על כתיבה בצוותים, וחזרתי ואמרתי שזאת העבודה. נוגה, תתני לי ככה כמה דקות לקראת, זאת אומרת, את אחראית על הזמנים שלי, בקיצור. רוצים לשמוע על בסדר? המוזיקה. מה? רוצים לשמוע על המוזיקה, לא לסיים לפני המוזיקה. נכון, יש לך עוד כמה דקות לי אם את רוצה. טוב, אז יש פה כל מיני דגשים לכתיבה, אבל זה באמת אני אעביר לכם את המצגת, ויש הרבה מאוד המלצות, ובטח גם עברתם כל מיני סדנאות כאלה במהלך לימודים, אבל שוב, אם זה יעזור לכם באיזושהי צורה, אז מעולה. אז אני קצת אדלג על זה, ואני כן רוצה להגיד משהו על הריוויו עוד פעם. אה, גם אני במשך שנים למדתי גם מהקבוצה של דוד לוי פאור, ויש ספר של בכלר שפה נעזרתי בו, אבל אני מסכימה עם ג'וני לגמרי ללמוד את כתבי העת. לוקח, גם היום, אני הרבה משקיעה בלהבין את כתב העת, את האיים סקופ שלו. אני כן רוצה להגיד את הרלוונטיות שלכם למה שכתב העת, אתם כותבים לאנשים, אתם כותבים לקהילה. לכתב עת יש קהילה ואתם צריכים לזהות אותה, להבין מה מעניין אותם ולהתכתב איתם. זאת אומרת, גם אם לא חשבתי אפילו על כתב העת הזה, נגיד נדחה מאמר ואני חושבת על כתב עת אחר ואני לא מכירה, או שנדמה לי שהוא, ללמוד את הקהילה, ללמוד מה כתבו שם לאחרונה, לראות איך הנושא שלך, לחפש אותו בתוך הכתב עת עצמו, ולראות מי כתב עליו מה באיזה הקשר, בוודאי בתקופה האחרונה, לקרוא את ההנחיות, להסתכל על המטריקס, יש היום הרבה predatory, כתבי טורפים מה שנקרא, לא ללכת לכל אלה שפונים אליכם ואומרים לכם שתוך שבועיים שלושה תקבלו, זה ממש טאבו, כן? אם זה כתב עת שהוא לא מרכזי בתחום שלכם, אני מאוד ממליצה לא ללכת אליו. למקם את עצמך בשיח, לנסות לראות מה אתה מוסיף משהו חדש על הדברים הישנים, זה יכול להיות גם לפני כמה חודשים, על הדברים האחרים שכבר דוברו או מדוברים. לצטט, כמו שג'וני אמר, גם את הכתבי העת. סיכוי מאוד סביר, הרבה פעמים עורכים משתמשים בכותבים אחרונים
אוקיי? בכתב העת, כדי שהם יהיו, אם הם כותבים בנושא שלך, שהם יהיו ה-reviewers שלך. כי הם עוד בקשר עם האנשים, יש להם פול של אנשים שהוא מתחדש כל הזמן, ולכן אם אתם לא מבינים את הכתיבה של מישהו שכתב על משהו מאוד דומה לך, ולא ציטטתם אותו, ולא התייחסתם, והוא ה-review, אז הוא יהיה הראשון שידע שאתם לא קראתם, או אתם לא מכירים את התחום, או אתם לא מכירים מספיק. אז מאוד חשוב להבין ואני לא מדברת על זה ממקום של ציניות, אני אומרת בעולם של ידע בלתי מסתיים, אנחנו לא יכולים לדעת הכל. אנחנו כן רוצים לתקשר עם האנשים ולכתוב לאנשים ולקהלים שהם רלוונטיים. ואנחנו צריכים, מה שנקרא, לוודא לפחות שאנחנו מדברים מתוך ידע ומתוך היכרות עם מה שקורה. אני הרבה פעמים, זה באמת המלצה שנדמה לי ששמעתי בזמנו מדוד, לשאול את האורחים. לפעמים, אם אני לא בטוחה, אני שולחת האבסטרקט, וזה קצת כמו, אני זוכרת שהוא אמר את זה, שזה כמו שאנחנו לא תמיד אוהבים ששואלים אותנו, שסטודנטים פונים אלינו בשאלות שהן כאילו קצת מעצבנות. אבל כן, אם אני מתלבטת, אז אני כותבת, קראתי את ה-aim and scoop, הסתכלתי מה שנקרא, על המאמרים האחרונים. I'm still not sure. אתם מבינים? עשיתי את העבודה. זה לא שאני שולחת ומטרידה את העורך. וזה באמת אם זה המצב. ואני עדיין לא לגמרי משוכנעת אם זה יהיה אפילינג. כי הרבה פעמים ההגדרה שלה או החלטה של העורך היא החלטה שתגיד או desk reject, ואז לפעמים זה יכול לקחת הרבה מאוד שעות רק לעלות, למרות שמאוד השתפרו בתהליך הזה. אבל רק לעלות ולהתאים מאמר לכתב עת זה משהו שלוקח הרבה זמן. אז גם לגיטימי, אם אתם לא משוכנעים שזה כתב העת שלכם, לנסות ולשאול, לפעמים גם לא יענו לכם, שזה גם בסדר, אני אומרת לא הפסדתי כלום. אבל זה גם מצד שני קצת מייצר קשר עם האורחים, ולפעמים אורחים בחוכמה רבה, אני יכולה להעיד על שני מאמרים שלי, שעורך הפנה אותי לכתבי עת אחרים, דרך אגב יותר טובים בדירוגים מהכתב עת שלו, שהתפרסמו בסוף בכתב עת הזה, וזה בזכות ההמלצה של העורך. אז אתם מבינים, יש להם הרבה פעמים היכרות יותר טובה, ואפשר, הם שמחים לעזור. יש משהו שאני גיליתי שבאמת האנשים שהם עורכים, הם משקיעים הרבה מאוד זמן בעשייה שהיא לטובת הדיסציפלינה, וזה עוזר. תזמון ההגשות, יש פה שאלה שאני לא כל כך בטוחה, אבל לי יש תחושה שיותר קל אם זה בתחילת שנה אקדמית. כתבי עת נשפטים גם על כמות הריג'קטים שלהם, זאת אומרת, יש איזו פרופורציה, כמובן שאם יש לך איזה מאמר פיצוץ, אז זה פחות משנה, אבל וגם אני לא מחכה, נגיד עכשיו אם יהיה זה, אני לא אחכה לתחילת שנה, כן? אתם מבינים מה אני אומרת? אבל נגיד בדצמבר, אחרי שכבר שזה, אני הייתי מחכה לינואר, כן? אני לא, שוב פעם, אני לא בטוחה, אבל זה משהו שאולי כדאי לחשוב עליו. כן, כבר אפשר לעשות אקסל או איזושהי תיקייה של פורמטים של כתבי עת, מה הדרישות של כל אחד, במקום לא לחזור כל פעם לחקור את הכתב עת, אז אם יש לך אקסל 7,000 מילה, תקציר לך איזה, כל הדרישות האלה, או משהו שבקלות, זה עוזר גם להחליט לאיזה כתב עת, יותר קל לך לא להידרש להרבה אדפטציות ולעבור הלאה, אם נגיד יש לך התלבטות בין כמה כתבי עת בתחום. כמובן שאם יש לכם זכויות ל-open access, לי למשל יש דרך האפיליאשן בקונקורדיה open access בוויילי, אז הטנדנסי שלי יהיה תמיד להשתדל לפרסם בוויילי. אז כל מיני אלמנטים כאלה, זה אלמנטים שמאוד חשובים. open access מקבל הרבה יותר תשומת לב וציטוטים מאשר כאלה שהם לא. אז זה דברים שכדאי לחשוב עליהם. התמודדות עם review, כמה מילים. קודם כל מצוין. R&R נפתחה הדלת. מבחינתי אני כבר שמחה, כאילו המאמר 90% התקבל, בסדר? וזאת צריכה להיות הגישה. אולי רק תסבירי את המונח R&R למי שלא מכיר. Revise and Resubmit, מצב שבו קיבלת את אותם, בתקווה לא 7 עמודים, כמו שג'וני אמר. לפעמים נוצרים מצבים שנדמה שכתבו את כל המאמר שלך מחדש. אבל לפעמים זה גם הרבה פחות, זה גם תלוי בסגנון כתב העת, ולפעמים יש הנחיות לריוויורס לא לכתוב ככה. בקיצור, זה מאוד משתנה. אבל לא משנה, ברגע שקיבלנו המלצה לשפר את המאמר, קודם כל זה כבר שמחה גדולה. זאת אומרת, מבחינתי זה מצוין, עכשיו צריך לנשום. וכמו שג'וני אמר גם על הריג'קט, גם על זה. לפעמים לקחת קצת זמן, כי רואים את הכמות הערות,
מה שנקרא חושך בעיניים. אז לא, קצת להירגע, ואני עושה על זה עבודה, מה שנקרא, ברחל בתך הקטנה. זאת אומרת, משפט, אני קודם כל משתדלת לענות על הריוויו, ואחרי זה הולכת לתקן את המאמר. אתם מבינים? זאת אומרת, אני מנסה להבין בצורה מהותית מה התשובות שאני רוצה לתת ל-reviewers. ואז אני הולכת למאמר, ואז אני סוגרת את המכתב של הזה בפיינטיונינג הסופי. זאת אומרת, זה מאוד חשוב, כי להתחיל לתקן, אז לפעמים זה נהיה טלאים ומאמרים, זה נהיה יותר גרוע ממה ש... והיום יש גם לא רק R1, יש גם לפעמים RNR2, זאת אומרת, זה תהליך שבאמת יכול לקחת הרבה זמן, אז מאוד מאוד חשוב שתעשו את המאמצים העילאיים שלכם, להבין, וזה לפעמים לא קל, להבין בדיוק מה רצו השופטים ממכם, וזה... יש מצבים שיש שני שופטים ואין ביניהם הסכמות, שזה בכלל אתגרים שצריך להתמודד איתם. אבל גם מזה הרבה פעמים אפשר לצאת. שוב, אני לא ארחיב יותר מדי. לקחת את זה כהזדמנות לשיפור. בסטייט אוף מיינד, אני לא אגיד לכם שלא קרה שגם אחרי תיקונים לא התקבל, אבל בעיקרון זאת התפיסה שלי. אני צריכה לחתור למקום, לא כאילו להשאיר רווחים, אתם מבינים? לא לענות בכאילו. הכי הארדקור שאני יכולה לעבוד על המאמר כדי שהוא יתקבל. לתת הפניות, הרבה פעמים בשיטות מחקר או בכל מיני דברים, לחזק, לתת תשובות כאלה שהן יהיו בלתי ניתנות לסירוב, בסדר? זאת אומרת, אם השתמשתי באיזו שיטת מחקר שהיא משלבת בין שתיתות, להביא את המאמר הנוסף שעשה בדיוק את זה, ולתת את הרפרנס ולהראות שזה לא רק אני המצאתי, שזה מקובל, כאילו ללכת, אתם מבינים, לסגור את כל להיות הדבל האדבוקייט הכי קשה בנוסף לשופט של עצמך, בשביל לתת את כל התשובות, להיות מנומסים, אפשר גם להגיד שלא, שזה beyond the scope, שזה לא בדיוק מה שהתכוונת, שזה, יש כל מיני תשובות, אבל כמה שפחות להתווכח. זה לא כל כך מועיל, אז צריך להשתדל. זהו, השקופית הבאה זה מה שהתחלנו קצת לדבר עליו, על הנושא של כל מיני כלים ותוכנות לסיוע, אבל אני לא נעשה את זה עכשיו, אולי בהזדמנות אחרת תוכלו לקבל עוד אינפוט על זה. בשמחה, אז את כבר פותחת לנו את הדלת שנזמין אותך שוב, לי. לא, אני חשבתי על אנשים אחרים בנושא הספציפי הזה, אבל בכל אופן, אני מקווה שקצת אמרתי כמה דברים נוספים על הדברים החשובים של ג'וני, ואם יש עוד שאלות, ואנחנו פה. בבקשה, אני חושבת שחשוב לפתוח לבמה ולראות אם אנחנו פה מעולה, מעולה. מדברים את הצרכים. כן, אז רגע, בואו נוריד את המצגת, שנראה כן, ככה אני את אעשה סטופ שייר. כולם. ועכשיו בעצם נפתח את הבמה לשאלות. אפשר להפנות את השאלות גם לג'וני, גם ללי, גם לשני הדוברים. אז הבמה שלכם. מי רוצה לשאול? אפשר גם לכתוב בצ'אט, מי שמעדיף. אני יכול לשאול שאלה כדי לפתוח את האירוע. אני אשאל את לי ואת ג'וני, שאנחנו גם זה נכון למכללות, לאוניברסיטאות, אנחנו הרבה פעמים נתקעים עם הסיפור הזה של ה-Q1, Q2, עד כמה לשים על זה את הדגש, עד כמה להמר במרכאות על ז'ורנל שאולי השנה הוא Q2 ושנה הבאה הוא Q3, זאת אומרת, יש פה איזשהו משחק עדין, אם אתם יכולים קצת להגיד איך זה מהצד שלכם ומה אתם ממליצים. אולי תגידו אבל גם במשפט מה זה ה-QM. זהו, בדיוק רציתי להגיד, אולי להסביר באמת קצת את העניין של הדירוגים, למי שככה ממש בשלבים הראשונים ופחות מכיר. טוב, שאני אתחיל? כן, כן. טוב, אז לגבי Q, הכוונה היא שיש לפחות שני דירוגים, אולי יותר, אבל יש שני דירוגים של כתבי עת בכל התחומים, ומחלקים את הדירוגים או את כתבי עת לארבע רמות, Q1, Q2, רבעון ראשון, רבעון שני, רבעון שלישי. בעיקרון עדיף לפרסם מאמרים ב-Q1, זה לא תמיד מסתדר, Q2 אולי. יש מצבים שבהם מוצדק לפרסם ב-Q3 או Q4, או אפילו כתבי עת שעדיין לא מופיעים בדירוגים הללו.
אבל בעיקרון עדיף לפרסם ב-Q1. לגבי השאלה של נועם היא כמובן חשובה, כי יכול להיות שהשנה כתב עת הוא ב-Q1. אני זוכר כתב עת בעבודה סוציאלית מרומניה, שמשום מה בשנה מסוימת בדירוגים זה היה ב-Q1. אבל לא בטוח שזה היה נכון לפרסם שם אם רצית שאנשים יקראו את המאמר שלך. יש דירוג של 5 שנים האחרונות של דירוגים, ולפעמים זה אולי המדד הכי טוב. בקידומים מסתכלים כמה מאמרים יש ב-Q1 ו-Q2. לא כל המאמרים חייבים להיות ב-Q1 וב-Q2, זה גם לא סביר. יש תחומים שאין כמעט כתבי עת בדרגה הזאת, בתחומים מסוימים, גם לגבי מדיניות חברתית. עדיף לפרסם, אני חושב שההצעה של ליהי בעניין הזה היא הצעה נכונה, עדיף לכוון גבוה שאתה מפרסם מאמר ל-Q1, אולי ל-Q2, אחרי אם המאמר לא יתקבל, אז לחשוב על כתב עת אחר, אבל עדיף לכוון שרוב המאמרים יהיו ב-Q1 או Q2, אלא אם כן יש סיבה טובה לא לפרסם, ולפרסם במקום אחר. אני לגמרי מסכימה, אני אמרתי, כמו שאמרתי, א', צריך להבין את הדירוגים האלה, בסדר? בואו נתחיל מזה. צריך להסתכל בכל כתב עת במטריקס, לראות מה זה. אני את המאמרים הראשונים שלי בכלל לא ידעתי מה זה, פרסמתי ככה באוויר, ודווקא המאמר הראשון שלי מהדוקטורט התפרסם בכתב עת הכי טוב במדעי החברה אז, Policy Sciences, שזה כתב עת שמאוד מאוד קשה להכניס אליו מאמרים, וזה היה לי כאילו במקרה. אבל אני כן חושבת ששוב, לא נדבר על זה מהותי, בפועל הבמות שאתם מכירים זה הבמות שאתם צריכים לשאוף לפרסם. לא הייתי מהמרת על דברים אחרים. אני כמו ג'וני כתבתי, א', אני אוהבת לכתוב בעברית כי אני אוהבת את השפה. ב', אני חושבת שיש לנו מחויבות גם לסטודנטים שלנו וגם לאנשים בפרקטיקה, והכתיבה שלי בעברית הרבה פעמים מכוונת לידע שבאמת יגיע לאנשים האלה. אני גם חושבת שבאמת בתחומים שלנו, יותר, מה שנקרא, יותר לוקחים את זה בחשבון בתהליכי הקידום מאשר בתחומים אחרים, ולכן זה מאפשר. אבל צריך לקחת בחשבון שזה לא פשוט, והשאיפה היא בעיקר לפרסם באנגלית. יש לי גם איזה דף שהכנתי, אני לא יודעת אם זה רלוונטי, כזה על שני הדירוגים האלה ואיך למצוא אותם. אני חושבת שבכל אוניברסיטה היום ברשות המחקר זה מפורסם, וצריך להבין בהם, מה שנקרא, זה חלק מהפרקטיקה של הפרסום, צריך להבין בהם. נוגה, זו את עכשיו. סליחה. כן, בבקשה, אני רואה שיש שאלה. מאיידה? כן, תודה קודם כל, והשאלה היא פשוט בנוגע לספיישל אישו, כל העניין של לפרסם, שיש קול קורא לפרסם בספיישל אישו, אתם שומעים אותי? כן, לא כן, מאוד. שומעים. יש לזה יתרון, או כי לפעמים אומרים, כן, יותר טוב ויותר משמעותי, כן, לעשות את זה תוך מין מעטפת של מאמרים, וזה עוזר לציטוטים, אני אשמח לשמוע את דעתכם. אני חושבת שזה הרבה פעמים הזדמנות, בסדר? מעבר אפילו לציטוטים וכולי. אם יוצא קול קורא, שהוא רלוונטי למה שאני עושה, אני הרבה פעמים אשאף להשתלב בו. זאת אומרת, זה נראה לי גם פוטנציאל טוב יותר לפרסום, כי אם זה בדיוק נושא שאת מתכתבת, אז יש לו הרבה יותר סיכוי להתפרסם. דוגמה, אני ושותף כתבנו מאמר, מחקר יחסית קטן על ישראל, ויצא איזה ספיישל אישו שהם מתוך 100 מאמרים בחרו 7, וזכינו להיכלל בין אחד המאמרים של הספיישל אישו הזה בכתב עת מצוין, והוא כבר מאוד מצוטט. זאת אומרת, all of the above, מה שנקרא. גם יש לך סיכוי
טוב יותר להיכנס. גם כי אם זה באמת מתכתב ואת לא מעקמת משהו כדי להיכנס לספיישל אישו, כן? אבל אם זה באמת הנושא שלך, אז זו הזדמנות מצוינת בעיניי. וגם יש לו אחרי זה אופציה יותר טובה לנראות, וגם הרבה פעמים האנשים ששופטים והאורחים וזה מתכתבים, אז גם האינפוטים שאת מקבלת הם הרבה יותר קונקרטיים, כי לא תמיד, שוב, על ריוויו, בעולם בחוץ, מה שנקרא, אתה לא תמיד יודעת מי קורא את המאמר שלך, ובגלל שמאוד מאוד קשה לגייס ריוויורס, אוקיי? אז הרבה פעמים זה מתחיל לזלוג לאנשים מאוד רחוקים מהתחום, ואת יכולה גם לחוש את זה בביקורות שלפעמים הבן אדם לא מספיק בקיא בתחום שלך, אוקיי? אז נראה לי שיש, לפחות בחוויה שלי, שוב, זה הכל מאוד סובייקטיבי, אז אני אומרת לך בחוויה שלי, זה מצוין. אם יש ספיישל אישו, אני הולכת על זה. אני מסכים, אני רק צריך להיזהר בקול קורא לכתבי עת לא טובים. לא טובים. כי לפעמים לא. יש פיתוי לעשות את זה, זה לא נכון, אבל לכתבי עת טובים אני מסכים לחלוטין עם לי, אם זה רלוונטי כדאי, ואני חושב שלפעמים גם מוצאים קול קורא, ואין כל כך הרבה מאמרים שמוגשים לאותו קול קורא, לא 100 שלי דיברה עליהם, ולכן יש סיכוי יותר גדול להתקבל. אני בעד. אוקיי, מצוין. עוד שאלות מהקהל. אני אשמח לשאול. כן, האם, שירה. האם בתהליכי קידום בבקשה. יש חשיבות ג'וני נגע בזה, אבל רגע קצת יותר לחדד, לסוג המאמר במובן של אמפירי או תיאורטי? אמ, שאלה טובה, שירה, אני חושב שאמפירי זה רחב, זאת אומרת, לא התכוונת כמותני, אני מניח, כי אני יודע גם על מה את כותבת, או על איזה... לא, אני חושב ברור לחלוטין שחשוב מאוד שמאמרים מבוססי מחקר, רוב המאמרים. אחרי שאמרתי את זה, הרבה פעמים אנחנו בתהליכי קידום מצפים לראות ש... שאדם, לראות אם האדם, או הדרך שלנו לבחור, לזהות אם אדם שולט או נמצא במעמד חשוב או יכול לתרום ידע לתחום שהוא עוסק בו, זה שכותב מאמר תיאורטי באותו נושא. ושזה מתפרסם בכתב עת טוב. יש בכתבי עת כן מפרסמים מאמרים תיאורטיים, קונספטואליים, והרבה פעמים זה מעיד על הימצאותו של האדם במרכז השיח של אותו תחום. אז בדרך כלל צריך לכתוב מאמרים בתחומים שלנו, כמובן זה לא נכון לגבי משפטים, אני יודע, אבל בתחום שלנו עדיף לכתוב מאמרים שהם מבוססי מחקר, אבל לפעמים יש משמעות למאמר שהוא קונספטואלי, שהוא תיאורטי, ולפעמים גם המאמרים הללו הם מאוד מצוטטים, לפחות מהניסיון שלי. אני חשה שיש היררכיה, לצערי, כן? לא בגלל שאני מאמינה בחשיבות הזאת, אבל גם מה שנקרא בקלות הפרסום ובבמות, בעיניי עדיין מחקרים כמותניים, אמפירי גם פה, הם בדרך כלל יותר קל להם, הם מתקבלים יותר בקלות לכתבי העת. אחר כך מחקרים מבוססי מחקר שהם מבוססי שיטות מחקר אחרות, case studyים וכולי וכולי, רעיונות. מאמרים תיאורטיים או שפיתוחים תיאורטיים הם אני מאוד אוהבת את זה דרך אגב, יש לי איזו חוויה כזאת שאני נורא אוהבת לנסות לפתח כל מיני מושגים ותיאוריות, והם הכי קשים, זאת אומרת, ובגלל זה הזכרתי קודם שזה גם עניין של בשלות אקדמית, כאילו גם יש איזשהו שלב שאומרים כאילו, יודעת, מישהו פיתח, לא יודעת מה, וייבלי פיתח, כתב עכשיו את הפיתוח של התיאוריה של ה-Advocacy Coalition עם סבתיה. עכשיו את באה להציע איזשהו פיתוח תיאורטי שהוא על התיאוריה הזאת. כאילו, אנשים, את תקבלי המון ריקושטים, את מבינה? זה מאוד מאוד, ולכן צריך לעשות עבודה מאוד מדויקת, ומאוד, צריך גם איזושהי בשלות, לתת כזה מחקרי, את יודעת,
בשלות אקדמית ובגרות אקדמית, וגם הרבה פעמים יכול מאוד להיות שבאמת שותף שהוא מאוד מאוד מוביל בתחום יכול לסייע בעניין הזה. אני חושבת שבשלבים הראשוניים, אה, באופן מצחיק, המאמר שלי, שהוא הכי מצוטט, הוא מאמר תיאורטי יותר, אוקיי? שיש בו רק כמה דוגמאות, הוא הכי מצוטט, הוא לא הסכימו להכניס אותו לאף כתב עת, הוא נכנס לכתב עת כאילו לא בתחום, כאילו מאוד לא בולט, והוא המאמר שהוא הכי מצוטט. ואני תמיד, זאת אומרת, אני מאוד מחוברת למסגרת התיאורטית שהוא מציע, זאת אומרת, אני חושבת שבאמת יש לה ערך מאוד משמעותי. אבל אני חושבת כאילו עשיתי את זה צעירה מדי בתחום, מבינה? אז בגלל זה אני אומרת, אין כל כך חוקיות, אבל, יותר רצו להתבסס כאילו לפני שכותבים איזשהו מאמר של פרספקטיבה. זו דעתי. בטח בשלבים, אני אקרא לזה ממש ראשונים, דוקטורט, אחרי דוקטורט, אלא אם כן לא יודעת מה חשפת איזה מסגרת. זה לא פשוט להכניס את המאמרים האלה. ובהמשך לזה, השימוש בסקנדרי דאטה, האם זה, כאילו, אני יודעת שהרבה אנשים משתמשים בזה כדי גם להוציא המון המון מאמרים, הם משתמשים בדאטה שהיא קיימת, ואז כותבים מזה. אז תגידו על זה משהו. מה זה דאטה שהיא קיימת? למה את סקנדרי מתכוונת? דאטה, כזה מאגר מידע, למשל, אני יכולה לתת דוגמה, כאילו, את ה-Children's World, יש להם מלא מלא דאטה שהם אספו המון המון שנים, ומבוסס למחקרים, לפי מחקרים וסקרים שהם עשו, ויש להם את המאגר מידע הזה, כאילו, פתוח לכולם. ואז אנשים תראי, שולפים שם את המידע, כאילו, את הדאטה, ומנסים כזה לכתוב על זה משהו. חלק אה, גדול, אני רוצה רגע לדייק משהו. חלק גדול מהמחקרים האמפיריים שעושים, הם מחקרים שהם מבוססים על מאגרי מידע בינלאומיים. אני למשל כתבתי, אני כותבת גם איכותני נקרא לזה, או מבוסס case study, או רעיונות, וגם מחקרים כמותניים. אז הרבה מאוד מהמחקרים מבוססים סתם, על ה-European Social Survey, אוקיי? סקר שאני עובדת איתו הרבה במחקרים. אז זה מחקר, זאת אומרת, יש לך שאלות מחקר, את מבססת תיאוריה, את משתמשת בדאטות זה שאלות מחקר שלא נשאלו קודם, הן צריכות להיות מעניינות, את עושה את כל התהליך המחקרי, את לא אוספת את הדאטה בעצמך. אבל זה תהליכים מאוד ארוכים גם כן, מבחינה מחקרית. אז צריך לקחת את זה... אז אם לזה התכוונת, אז התשובה היא כן, שאפשר לעבוד לזה. ב-Journal of European Social Policy לצורך העניין, אני חושב שהמון מאמרים משתמשים באמת European Social Survey או בנתוני OECD ואין בעיה. השאלה כן. היא איזה ניתוח עושים, באיזה איכות של ניתוח, מה השאלות ששואלים, איך מסבירים. לא חושב שזאת בעיה. אני פרסמתי שם מחקר בדיוק מתוך ה-European Social Survey, זה לגמרי דרך פעולה. מחקר מאוד נחמד, מחקרית מאמר מאוד חשובה. נחמד דרך אגב, כמה שאני תודה. זוכר. טוב, יש שאלות נוספות מהקהל? אה, כן, בבקשה. אפשר? בסדר? כן, פרידה, בבקשה. היי, תודה. רציתי לשאול לגבי שילוב בין שתי דיסציפלינות. זאת אומרת, אני מנסה לשלב בין שתי דיסציפלינות, הדוקטורט שלי היה בניהול ידע, כל השאר בעבודה סוציאלית, ואני מנסה ממש לחבר בין שתי הדיסציפלינות. ואז בעצם כתבי עת של מידע אומרים לי, תלכי לעבודה סוציאלית, כתבי עת של עבודה סוציאלית אומרים לי, תלכי למידע, ואיך מתמודדים עם החיבורים האלה, שבעיניי הם הכי מעניינים, הם מאוד מעניינים. ג'וני, אני עונה על זה, אם אני אין יורשה לי. בעיה. לא, זה פשוט the story of my life, אז אתה לא יכול לא לתת לי. לא, אני מתחום של מינהל ומדיניות ציבורית, והמחקרים שלי הם ברובם, הקייסים הם מדיניות חברתית. זאת אומרת, אני לא בדיוק עבודה סוציאלית פר סה,
והרבה פעמים אני שואלת מתיאוריות של public administration, או public policy נגיד זה מאוד מתחבר ל-social policy, אבל אני הולכת למקומות האלה וקצת well-being וקצת פסיכולוגיסטי, אני מאוד אוהבת את האינטרדיסציפלינריות, אני חושבת שיש לה משמעות בהתמודדות עם שאלות אמיתיות של העולם, ואני מאוד מזדהה עם הבעיה שאת מעלה, פרידה. אני רוצה להגיד שלא צריך להתייאש. אני הרבה פעמים, הכתב עת שהוא באמת הכי טוב לי הוא Public Administration and Society, כי הוא אם אין Social Policy and Administration, סליחה, כי הוא מחבר באמת בין תחומים של מנהל ושל זה, אז או לנסות ולראות אם יש משהו כזה, אני לא מכירה, אבל יכול להיות אבל, או לפחות להאיר את התחום של ניהול ידע דרך כיוונים, זאת אומרת, את צריכה לראות איפה את ממקמת את הקייס, בסדר? ואיפה את ממקמת את ההיבט התיאורטי. ואז לפנות לכתב עת בהתאם. זאת אומרת, אם התיאוריה שלך היא יותר מבוססת X, והמדיניות החברתית זה רק הקייס, אז את יותר מתאימה לכתבי עת כאלה. וגם יש, אני חייבת להגיד, יש גם כתבי עת שהם אינטרדיסציפלינריים בהגדרה, שצריך קצת יותר לעשות חיפוש עליהם, אבל יש, אפילו בתחומים של פסיכולוגיה וכאלה, הם הרבה פעמים מחפשים תחומים נוספים ואינטרדיסציפלינריות. צריך לקרוא טוב טוב את ה-aim and scoop, ולהסתכל כמה באמת עושים את זה, כי לפעמים זה כתוב, אבל זה לא... בסוף את רואה בפרסומים שהאוריינטציה היא מאוד מסוימת. אז זה דורש ממך הרבה יותר חקירה של כתבי העת שאת מתמודדת איתם, והחלטה אולי מהם התיאוריות המובילות, ואם... את מבינה מה אני אומרת? מה התיאוריה ומה הקייס שאת משתמשת בו. זהו, ג'וני. טוב, אני אגיד רק שני דברים נוספים. אני חושב שחלק מהדברים הכי חשובים שנעשו במדיניות חברתית שעיצבו את התחום, זה שמישהו עשה את המאמץ הזה להביא מתחום ידע אחר לתחום הזה. אני חושב על פול פירסון שהביא את הרעיון של path dependency, הוא בעצם הביא את זה מתחום הכלכלה, והכניס את זה לתוך, ועיצב במשך דורות, או במשך המון המון שנים, את החשיבה לגבי הסברים למדיניות חברתית בשיח של מדיניות חברתית. אז זה מאוד מאוד חשוב, אבל אני חושב שהרבה פעמים היכולת להסתכל על דיסציפלינה אחת, לקחת דברים ולשלב בדיסציפלינה אחרת, זה אולי אחד מהתהליכים הכי חשובים בעולם האקדמי. אבל צריך להיזהר באופן שבו עושים את זה. ואני אגיד, אנסה להסביר, הרבה פעמים יש ידע בתחום הכלכלי שהוא מאוד חשוב לנו במדיניות חברתית, אבל אין דבר יותר גרוע מאשר מאמר שמישהו שולח לכתב עת במדיניות חברתית שהוא משתמש בנוסחאות של כלכלנים, שאף אחד מחוץ לכלכלה אין לו מושג מה זה וגם למה זה חשוב. אז אם את רוצה לקחת מדיסציפלינה אחת לדיסציפלינה אחרת, ואני עושה את זה במידה מסוימת, מדיניות חברתית ועבודה סוציאלית, צריך לדעת איך שהכתיבה חייבת להיות הכתיבה של הדיסציפלינה של כתב העת. ולפעמים אנשים מתקשים מאוד לעשות את הדבר הזה, את המעבר הזה, ולכתוב בשפה שהיא רלוונטית למי שקורא את המאמרים בכתב העת. זה ההצעה שלי בעניין הזה. תודה. תודה רבה, מעניין מאוד. אני אשמח לשאול שאלה שאחרים לא שאלו, אבל אני תוהה אם אולי, כיוון שיש פה דוקטורנטים, תלמידי מחקר, אולי עסוקים בזה, אז אני אשאל בשמם, האם אתם רוצים אולי להגיד משהו לגבי פרסומים מהדוקטורט, מבחינת פרסום עם המנחה, פרסום לבד, מי בדרך כלל מופיע ראשון על המאמר, אם זה מאמר מהדוקטורט, כלומר משהו שקשור לעניין הזה, זה יהיה מצוין. טוב, אני אגיד משהו על העמדה האישית שלי בעניין הזה, אבל אני לא חושב שאני מייצג את כולם, לפחות בסביבה שלי, באוניברסיטה העברית, לא דווקא בסביבה שלי. אני לא כותב. אצלנו הרבה מהדוקטורנטים היום כותבים דוקטורט מאמרים. התפיסה שלי היא שהדוקטורנט, שהשם שלי לא צריך להופיע באף מאמר שהם כותבים, כי אני חושב שזה יכול לפגוע בהם
בתהליכי הקידום שלהם למשרה, זאת אומרת, כשהם רוצים לגשת למשרה ראשונית באוניברסיטה, אז, אז אחד מהדברים שאנחנו מסתכלים עליהם זה עד כמה החוקר עצמאי, עד כמה מאמרים הוא פרסם. אם המאמרים שהוא כתב או היא כתבה, הם יחד עם מנחה, יחד איתי לצורך העניין, זה יכול לפגוע בהם. אז אני בעיקרון, המדיניות שלי היא לא לכתוב מאמרים עם המונחים, אלא אם כן זו סיטואציה מאוד מאוד מיוחדת, בעיקר סיטואציה שאני ממש מרגיש שזו יוזמה שלי, שאני דחפתי, אבל עם דוקטורנטים, מאמרים מהדוקטורט אני אף פעם לא, אני חושב, אף פעם לא כתבתי עם מונחים שלי, והיו לי איזה 25 דוקטורנטים, אז אני לא. אוקיי, אני חושבת תודה שאני רוצה רבה. אני רוצה כן להגיד משהו באופן יותר כללי על הסיפור של שזה תמיד שאלה כאילו על הכתיבה, יש חשיבות למיקום בתהליכי הקידום, גם בשיתופי פעולה, לא רק ביחסי מנחה מונחים, ופה זה לא תמיד דבר פשוט, בסדר? כי אנשים שונים רוצים להתקדם לדרגות שונות, אבל אני כן חושבת שצריך להיות מאוד, אני מצאתי שמאוד נכון להיות מאוד upfront. זאת אומרת, מאוד גם להגדיר, גם לדבר על היכולות, מה כל אחד יכול לתת. אני מדברת על יחסים קצת יותר שוויוניים לצורך העניין מיחסי מנחה-מונחה, שאני חושבת שאני מנסה להוסיף פה איזה משהו. ותהליך הכתיבה המשותף הוא גם תהליך שקשה לעשות לו חיתוכים, קשה להגיד איפה לפעמים מישהו מתחיל ומישהו מסתיים. אבל אם כן יש איזושהי חלוקה שהיא יותר סיסטמטית, או שבאופן ברור רואים שמישהו פחות אחראי על דברים במאמר ועושה משהו מאוד ספציפי, אז גם היום, כמו שג'וני אמר, בתוך תהליכי הקידום כבר כותבים, וזה משהו שכדאי שתרשמו לכם. זאת אומרת, לא תמיד זוכרים מה עשית במאמר שהתפרסם לפני 3 שנים ומה היה חלקך, אז רצוי לתעד את זה, כי היום בתהליכי הקידום מבקשים טבלה, שבטבלה אתם צריכים לכתוב מה עשיתם בכל מאמר. אבל מה שאני מנסה להגיד, בשביל למנוע הרבה פעמים, אתם יודעים, זה יכול להיכנס לכל מיני מקומות של אינטריגות והעלבויות וכאלה, שיח מאוד מאוד פתוח מבעוד מועד על מה הציפיות ומה היכולות ומה הרצונות ומה התרומה ועד כמה זה מאמץ זה, וגם להבין שלפעמים בתוך התהליך דברים משתנים. זאת אומרת, מישהו יכול לבוא ולהתחיל תהליך נורא נורא מחויב, ואז נפל עליו פתאום איזה גרנט שהוא צריך לעשות, והוא בעצם לא עשה את התרומה המקורית. אז גם על זה אפשר לדבר. זאת אומרת, לייצר מצב שבו העבודה בשיתופי פעולה הוא כזה שמאוד זה, ואפילו ממקום, אני יודעת שכשצעירים, שוב, אני נזכרת כאילו קשה לדבר את הדברים האלה, וגם אתם לא תמיד יודעים אם זה נכון או לא נכון וזה, אבל אני חושבת שאפשר בנימוס גם לשאול, וג'וני, בשונה ממך, יש הרבה אחרים שיש להם כן ציפיות בהקשר הזה, ואפילו ציפיות. אז אני הייתי מנסה לנהל ולפתח ככל האפשר יותר ויותר את השיח על התפקיד שלכם בצוות, בכתיבה, בעשייה, על הציפיות, על המשמעות. כמה שאפשר לדבר את זה יותר, זה יותר בריא לתהליך, שהוא הרבה פעמים ארוך שנים, ואנחנו לא, אנחנו רוצים לשמר גם את המערכות יחסים, ולא רק לפרסם עוד מאמר. אוקיי, אז תודה רבה על הדגשים החשובים והמשמעותיים ועל כל המידע הזה שבהחלט מאוד מועיל. אני יכולה להגיד שאני באופן אישי ככה רשמתי לעצמי הרבה דגשים במהלך ההרצאות. אני בטוחה שכולם פה מאוד נתרמו. אז אני רוצה שוב להודות מקרב לב לשני האורחים המכובדים שלנו, לג'וני וללי, וככה תודה לכל מי שפינה מזמנו וממרצו בשעת הערב המאוחרת והשתתף איתנו, ונשמח להמשיך ולראות אתכם בפעילויות שלנו באספנט ג'וניור ובאספנט תודה בכלל. שהזמנתם אותנו. תודה. זה היה ממש ביי, המשך מלמד. ערב נעים. ביי. אז ביי. המשך ערב טוב לכולם, תודה רבה.
תודה. תודה. אני אשאל אותך רק שאלה. רוני, אמרת משהו? לא, אמרתי לאור, אני לא קשור. אה, בסדר גמור. אז אוקיי, שכחתי. להתראות לכולם. יאללה, ביי, לילה טוב. לילה טוב לכולם. או רק תסגור, אני רואה